סרט משפחתי. תרתי משמע סרט משפחתי. שלא תגיד לנו. יואל, תגיד את הנאצ'ו. תראי להם את הכרטיסים. תראו כולם את הכרטיסים. מור, מור. מה, תגידי לי, זה שידור חי? שקט, חבר'ה. אין שידור חי. מה לא? הרגע תבטיחו את הסרט להיות בשקט. היי, וואו. אחלה אתה. שלא בסדר. אני אנחנו עושים זיקון. כל 15. נורן, אני רוצה את הנאצ'ו. תצלם את כל הקולנוע, את כל האולם. כן, מפה. קריאה תמונה. איזה שטויות. אה, הוא מצלם.